אוקיי, נמשיך עם שאלה 6. יש לנו שאלה בהסתברות, גד רשם את שתי אותיות שמו, ג' וד', על שני צדדים של מטבע מאוזן. לא טועה בזה של הפתרון, אני בטח ציירתי לך מטבע או משהו כזה, נכון? אחד מהם אמרנו ג', שני יהיה מאחור הד', בסדר? כך שעל כל צד רשומה אות אחת. גד מטיל את המטבע פעמיים. בסדר? צייר לך כאן בעצם איזה אפשרויות יש לך כשאתה מטיל פעמיים משהו. קצת ציירתי את זה יותר מדי גדול, אבל שיהיה. יש לנו כאן, יכול להיות מטבע זה הטלה ראשונה, זו הטלה שנייה. בסדר? יכול לצאת לך ג' וד', ופה גם יכול לצאת לך או ג' או ד'. נכון? ואז אני אומר, כאן יכול לצאת לי, זה בעצם ג' ג', נכון? פה יוצא לי ג' ואחר כך ד', פה יוצא לי ד' ואחר כך ג', ופה יוצא לי ד' ואחר כך ד'. אז פרסתי לך את כל האפשרויות שקיימות קודם כל. בסדר? אתה רואה שיש לך 4 אפשרויות, מה שכתבתי באדום. נכון? וא' אומרים לי כזה דבר, מה ההסתברות שהמטבע ייפול על אותיות שמו של גד בסדר הנכון? P של ג' פסיק ד', יש לנו רק אפשרות אחת מתוך 4. יש אפשרות אחת מתוך 4. בסדר? ב' מהי ההסתברות שהמטבע ייפול על אותיות שמו של גד בסדר הפוך? מה זה סדר הפוך? זה אומר ד' ואחר כך ג', נכון? זה גם, יש לנו רק אפשרות אחת כזו, זו, נכון? זה בעצם של שאלה ב' וזה היה של שאלה א'. זה אפשרות אחת מתוך 4. יש אפשרות אחת, אני אוסיף גם כאן, אחת מתוך 4. בסדר? ג. מהי ההסתברות שהמטבע ייפול פעמיים על אותה אות? מה זה אומר על אותה אות? שתי אפשרויות האחרות שיש לנו, נכון? אני אכתוב את זה בצבע ירוק, אני אקיף. אתה רואה את הג' ג' או ד' ד', נכון? אז זה או שג' ג' או ד' ואז או ד'. בסדר? אז זה שתי אפשרויות מתוך 4 שזה חצי. אני רושם, יש שתי אפשרויות. אפשרויות מתוך 4. בסדר? זהו, זה כל מה שאתה מנמק, סיימת את התרגיל.